אז פרשת באר היא סמוכה לפרשת בחוקותיי. אנחנו ניגע גם פרשת בחוקותיי, אבל פרשת באר. וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים. והיו לך ימי שבע שבתות השנים, 49 שנה. הפרשה מספרת לנו על החשבון של היובל, המתכונת של השנים, הספירות הן, שבע פעמים שבע, שזה 49 שנה, והשנה לאחר מכן היא שנת היובל. ועברת שופר תרועה בחודש השביעי בעשור לחודש, חודש השביעי זה חודש תשרי, ניסן זה ראש חודשים, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, חודש השביעי, בעשור לחודש זה ביוד לחודש, ביום הכיפורים, תעבירו שופר בכל ארציכם. וקדשתם את שנת 50 שנה וקראתם דרור בארץ לכל יושביה. יובל היא תהיה לכם, ושבתם איש אל אחוזתו ואיש אל משפחתו תשובו. יש דינים מיוחדים לשנת היובל. כל הקרקעות שנקנו, הכל חוזר בחזרה לבעלים המקוריים שלהם. זה קרה כשיובל נוהג. יובל היא שנת 50 שנה תהיה לכם, לא תזרעו ולא תקצרו את ספיחיה ולא תבצרו את נזיריה. בנוסף שנת היובל יש גם דינים שכמו שנת השמיטה, אותם שנים. כי יובל היא קודש תהיה לכם, מן השדה תאכלו את תבואתה, בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו. אז בשנת היובל עבדים חוזרים בחזרה לאדונים שלהם, בשנת היובל הקרקעות חוזרות, שנת היובל שומרים שנת שמיטה, הרבה הלכות שנת השמיטה של שנת היובל. טוב, אז יובל זה מתכונת 49-50. זה בדיוק כמו ספירת עומר שקראנו בפרשה הקודמת. וספרתם לכם אחרת השבת מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה. עד ממחרת השבת השביעית, עד אחרי יום השבוע השביעי, שזה חג השבועות או יום החמישים, זה אותה מתכונת, 50-50. אז זה כבר אומר לנו משהו, זה אומר לנו משהו. וזה מעניין שיש איזשהו תוקף, זה בפרטים של ההלכות, שנת היובל מתחילה מאלף בתשרי, אבל יש משהו שקורה ביום הכיפורים, ועברת השופר, כן, חודש השביעי, בעשור לחודש, ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם. יום הכיפורים של שנת היובל, יש תוקף מיוחד שמתחיל משהו ביום הכיפורים. 50-50, יום הכיפורים, חג השבועות. חג השבועות זה היום החמישים. שנת היובל, השנה החמישים ביום הכיפורים, יובל. יש קשר בין השניים? בוודאי שכן. קשר שהוא קל לראות אותו, ממש קל לראות ולהבחין בו. הקשר הראשון זה, חג השבועות קיבלנו תורה. זמן מתן תורתנו, זה חג השבועות קיבלנו תורה. אבל כמו שאנחנו יודעים, אחרי שקיבלנו תורה, 40 יום לאחר מכן, עם ישראל עשה עגל, ובעגל עם ישראל חטא. חטאו בעגל. ואחרי שחטאו בעגל, הלוחות נשברו. ושבירת הלוחות זה אומר שנאבדו הלוחות הראשונים. המתן תורה, הברית שהייתה לעם ישראל בחג השבועות, הברית עם בורא עולם, והתורה כמו שהתורה ניתנה בחג השבועות, זה התבטל, אין את זה יותר. אין. משה רבנו עלה להר עוד 40 יום, התפלל ועלה עוד 40 יום וחזר על ה-40 יום הראשונים, ואז הוא יורד אחרי 80 יום מחטא העגל, תעשו חשבון, זה יוצא יום הכיפורים. ביום הכיפורים אמר לו הקדוש ברוך הוא סלחתי כדבריך, ואז הוא יורד עם הלוחות השניות. וככה כתוב, כן, ואני לא טועה זה ברדת משה מן ההר ולא ידע כי קרן אור פניו, על הפסוק הזה רש"י מביא את חז"ל. מתי הוא ירד מההר וקרן אור פנה? מתי זה היה? זה היה ביום הכיפורים. יום הכיפורים, משה רבן יורד עם הלוחות השניות. זאת אומרת, לוחות ראשונים זה חג השבועות, לוחות שניים זה יום הכיפורים. יום הכיפורים וחג השבועות זה מקביל, זה מתן תורה. רק חג השבועות זה המתן תורה הראשון שהיה, שאותו ביטלנו, שברנו את הלוחות האלה. נשבר. חג יום הכיפורים זה היום השני, הפעם השנייה שבו ניתנו הלוחות, וזה הלוחות שיש לנו. זה התורה כמו שהתורה שאנחנו מכירים אותה. הדמיון השני שיש בין חג השבועות לבין יום הכיפורים, אנחנו מוצאים
שבחג השבועות, כשניתנה התורה, אז כתוב, והמכתב, מכתב אלוקים, חרוט על הלוחות. ככה זה לשון התורה. והמכתב, מכתב אלוקים, חרוט על הלוחות. מה זה חרוט? חרוט זה מלשון חירות. לשון חירות. חז"ל אומרים, חירות ממלאך המוות, חירות משעבוד מלכויות. כבר לא מתים יותר. יש כל מיני דברים שקרו בלוחות, בלוחות, במתן תורה. עם ישראל חזר כמו אדם הראשון קודם החטא. יום הכיפורים זה, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה. גם כן, יש דרור, יש חירות. יום הכיפורים כולם יצאו בשנת היובל, הכל חוזר בחזרה. העבדים חוזרים, כל מי שכן, העבדים אלה, שהעבדים שרצו את אוזנם, רצו להישאר לעולם, זה עד היובל. ביום הכיפורים כולם חזרו הביתה, הקרקעות חוזרות, דרור. וקראתם דרור בארץ לכל יושבי היובל, היא תהיה לכם. יום הכיפורים וחג השבועות האלה הם קרובים. זאת אומרת, אנחנו מוצאים פה פעמיים בתורה את המתכונת של 49-50. 49-50. 49 יום ספירת העומר, זה מפסח ועד חג השבועות. שבועות זה יום ה-50. ויש לנו 49 שנים שיש מצווה לספור. המצווה של ספירת השנים של היובל, זה לא היה כל יהודי היה סופר, אלא בית הדין בירושלים, לפני ראש השנה, היו מתכנסים והיו סופרים, כמו שאנחנו סופרים את העומר. אומרים, היום כך וכך שנים, שהם כך וכך שמיטות ליובל. כמו שאנחנו סופרים, היום כך וכך ימים, שהם כך וכך שבועות לעומר, שבועות וכך וכך ימים לעומר, ככה הם ספרו את השנים ליובל, מצוות ספירה. רק זה לא היה לכל אחד, זה היה מצווה על כל עם ישראל, שהשליחים של עם ישראל היו עושים את זה. 49-50. זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים להכניס לנו לראש. עכשיו אני אקרא לכם זוהר. זה מופיע בזוהר חדש. זה דבר שהוא קצת ככה, קצת קשה. אמר רבי שמעון, יש פסוק, להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. להנחיל אוהבה יש. זאת אומרת שבורא עולם רוצה להנחיל את אלה שהוא אוהב אותם, יש. יש. מה זה יש? מה זה יש? לתת להם יש. מה זה יש? שואל רבי שמעון, מה יש? מה הכוונה יש? אז הוא אומר, אני מתרגם את זה ישר ללשון הקודש. זה כתוב בארמית. זה סוד היובל והשמיטה. מה זה להנחיל אוהבה יש? לתת להם יובל ושמיטה. 49-50. לתת להם את זה. שלא מסר הקדוש ברוך הוא את זה לשאר העמים. אלא רק לעם הקדישה, לעם הקדוש, לנו, לעם ישראל. ובשעה שישראל שומרים שנת שמיטה כמו שצריך, נשמות הצדיקים משתעשעות בגן עדן, והן מתחדשות, ועליהם נאמר, וקובע השם יחליפו כוח. היום אנשים מחפשים איך לא לשמור שמיטה. זאת קיצורי דרך, אפשר את זה, אפשר את זה. זה מעלה גדולה דווקא כן לשמור שמיטה. אבל השתדל. אז אבל אומר לנו הזוהר, רבי שמעון אומר, מה זה להנחיל אוהבה יש? יש זה יובל ושמיטה. אם היו שואלים אותי, מה זה יש? יש זה כל מה שיש. בני אדם, עצים, שמיים, ארץ, ים, הרים, חוניות, לא יודע, כל מה שיש, יש. להנחיל אוהבה יש לי את אלה שאני אוהב אותם, לתת להם את העולם, את כל מה שיש. ככה אני הייתי אומר, זה יש. רבי שמעון אומר, לא, זה לא יש. זה אין. הוא אומר, יש זה משהו אחר לגמרי. זה שמיטה ויובל. אם תשימו לב, יש י' ושין, זה י' זה יובל, שין זה שמיטה. להנחיל אוהבה, יש שמיטה ויובלות. מה זה הדבר הזה? מה הוא מתכוון רבי שמעון? כן, אז לא נעוף על עצמנו עכשיו להבין את רבי שמעון, אבל קצת, קצת, בשביל הרמה שלנו, מה שאפשר קצת להבין. במשנה, במסכת וקצין, במשנה האחרונה, אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. אז בזוהר רבי שמעון אומר, מה זה יש להנחיל אוהבה יש? שמיטה ויובל. ויש בגימטריה זה 310. י' זה 10, שין זה 300, 310. להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם, אמר רבי יהושע בן לוי. עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק 310 עולמות. מה זה ה-310 עולמות האלה? מה זה? שמיטה ויובל, אומר לנו רבי שמעון. מה הפירוש להנחיל? תתנו שמיטות ויובלות? מה הכוונה? מה זה?
קצת להבין. אז פה צריך לדעת, כן? אני אומר את זה במשפט, ולאט לאט נבאר את זה. לנו נדמה שכל מה שאנחנו רואים עם העיניים, מסתכלים, כן? קיימים בבוקר, פותחים העיניים, עצמם לחלום, מסתכלים, זה כל מה שיש. זהו שלא. כל מה שאנחנו רואים זה אין. אז מה כן יש? מה שיש זה שמיטה ויובל. זה מה שיש. זה משפט סתום מה שאני אומר, צריך להסביר את זה. אנחנו נבאר את זה לאט לאט, נשתדל. אבל זה בעצם הנושא פה. רבי שמעון מגיע ואומר, הפוך עם מה שלנו נדמה. מה שלנו נדמה כיש, זה פשוט אין, זה כלום, שום דבר. ומה שנראה לנו כזה משהו אבסטרקטי כזה, לא מופשט, לא שמיטה, יובל, מה זה בכלל? או, זה יש. עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק, 310 עולמות כמניין יש, שנאמר להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. אז בואו ניכנס לזה לאט לאט. על השבת כתוב, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי. מה פירוש המילים, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ? בצורה תחבירית נכונה היה צריך להיות כתוב, כי בששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. בשישה ימים. בתורה כתוב כי ששת ימים, כאילו כתוב כי שישה ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. מה, השם עשה שישה ימים? השם עשה בשישה ימים את השמיים ואת הארץ. כי בששת ימים, את השאלה הזו שואל הזוהר והראשונים, כולם שואלים את השאלה הזאת. מה פירוש המילים כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ? זה לא נכון לכתוב ככה, והתורה היא מאוד מדויקת. מה פירוש ששת ימים עשה השם? אז כאן בעצם כתוב הסוד של הבריאה, הסוד, מי שרוצה להבין נכון את הבריאה. אגב, גם המדע המדויק ביותר היום מגיע למסקנה הזאת. אבל כאן כתוב בעצם את הפרינציפ של כל מה שיש. לנו נדמה שיש עולם, והזמן רק עובר, אבל יש עולם. זה לא נכון. הבריאה האמיתית זה זמן, זה... הזמן חולף, תהליך. כל מה שיש זה לא עומד, זה עובר תהליכים כל הזמן. כל הבריאה נראית לעין, כל מה שאנחנו רואים מסביבנו, כל דבר, זה לא עומד כמו שהוא. לא, מה פתאום? זה עובר תהליכים. הבריאה היא שישה ימים. זה לא שהבריאה נבראה בשישה ימים. אלא מה נברא פה? שישה ימים. נברא פה תהליך של שישה. עד השבע, עוד רגע נסביר. אבל הבריאה היא תהליך. לנו נדמה, כן, שאנחנו זה אנחנו. באיזשהו מקום בבית יש לוח שנה שקוראים שם דפים. העולם עולם, והלוח שנה זז. זה לא נכון. זה לא שיש עולם והזמן רץ. העולם זה בעצם דבר שהוא נמצא כתהליך, הוא מתפתח והולך, זה מה שיש. הבריאה היא תהליך. תהליך, זה כל מה שיש כאן. תהליך. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. בורא עולם, מה הוא ברא? הוא ברא עולם של תהליך. עולם שהוא מגיע מבראשית לאחרית. המגיד מראשית אחרית. ולכן התורה מתחילה בבראשית ברא אלוקים. המילה הראשונה, כן, בתורה זה בראשית. יש התחלה. התחלה זה אומר שיש לזה סוף. זה תהליך. זה לא משהו שעומד וזהו. קיים. לא, יש פה תהליך שאמור, הוא התחיל, הוא אמור להיגמר. זה תהליך. דברים בתנועה כל הזמן, בתזוזה. הכל בתזוזה. המגיד מראשית אחרית. זה הבריאה. הבריאה היא... כי ששת ימים עשה השם, אלוקים ברא שישה ימים, תהליך של שישה, מהראשון עד השביעי, ויש ביום השביעי, יום השביעי שבת בנפש. כל השישה ימים לאן הולכים? התהליך הזה, לאן הוא רוצה להגיע? אל השבת. ככה אומרים את זה בתפילה. אתה קידשת את יום השביעי לשמך. תכלית מעשה שמיים וארץ. השמיים וארץ הם נבראו למה? לתכלית מסוימת. תהליך, מייצרים פה משהו, שישה ימים. שישה ימים זה כמו 6,000 שנה. יום כנגד 1,000, יום כנגד 1,000.
הכל אמור להגיע לאן? אל האלף השביעי, אל השבת. ככה בתפילה אנחנו אומרים, תכלית מאשי שמיים וארץ. כשאנחנו אומרים מישהו מייצר משהו, תגיד, מה אתה עושה? למה אתה עובד קשה? למה אתה רוצה להגיע בדיוק? יש תכלית מסוימת. התכלית היא שבת. השבת זה התכלית. השישה ימים זה התהליך. התכלית זה השבת. ככה העולם עשוי. העולם עשוי בתנועה, מתחילה ועד סוף. התהליך שישה, התוצאה ביום השביעי. זה התכלית. בוא נסביר את זה לאט לאט. תהליך של שישה ושבע, זה שמיטה ויובל. מה זה שמיטים? שמיטה זה שבע שנים. שבע פעמים, שבע שמיטות, מגיעים ליובל. אתה גומר את כל השביעיות, אתה מגיע, בעצם אתה סוגר שבע שביעיות, זהו, זה יובל. הבריאה היא שמיטה, יובל. אנחנו מתחילים מאפס כדי להגיע ליובל. מאפס ליובל. כל העמידה היא, כן? אמרנו את זה בשבוע שעבר. ארוכה מארץ מידה. מידה זה בגימטריה 49. זה שבע שביעיות. מידה. מם, דלת, היי. היי זה 5, דלת זה 4, ומם זה 40. 40 ו-4 ו-5 זה 49. המידה, כן? העולם הזה זה עולם שיש לו תהליך. אומר רבי שמעון, מה זה העולם הזה? להנחיל אוהבה יש. להנחיל להם. מה אתה רוצה להנחיל להם? צדיק שהלך עבר את כל התהליך, הוא מקבל את כל זה. מה יש פה? להנחיל אוהבה יש. זה שמיטה ויובל. הוא מקבל את כל התהליך, הוא יקבל את הכל. להנחיל אוהבה יש 310 עולמות. שמיטים ויובלות. אבל הסוד הוא להבין, בעולם הזה אנחנו כל הזמן מתקדמים, הולכים, הולכים. אנחנו סופרים את העומר. היום יום אחד לא בעומר, או לעומר. שתי ימים בעומר, שלושה ימים, ארבעה ימים, מתקדמים. אין עמידה עד שמגיעים לחג השבועות, החמישים. אנחנו איבדנו, תשימו לב, עם ישראל איבד את היום החמישים של חג השבועות. איבדנו אותו, כי הלוחות נשברו, עם ישראל חטא בעגל. מה נשארנו? עם יום הכיפורים של יובל. אבל אתם יודעים שבית ראשון ודאי נהג יובל. בית שני כבר מחלוקת אם בכלל נהג יובל. היום כבר יובל לא נוהג. גם את היובל הזה איבדנו. עם ישראל חסר היום משהו שהוא קשה מאוד. עם ישראל בהיסטוריה הלא פשוטה שלו, איבד פעמיים את הסוד קדושת היובל. איבדנו את זה. אין לנו את זה. בתוך החיים שלנו, בורא עולם סידר שתראו אנחנו נהיה מההתחלה לקצה ולהגיע ל-50, 49, 50, כל שנה בספירת העומר, פער ב-49 שנה, קדושת היובל. כל שנה ספירת העומר, מפסח לשבועות, פעם ב-49 שנה, עוד הפעם קדושת יובל. אין לנו את זה. אין לנו, איבדנו את חג השבועות האמיתי, איבדנו אותו. נשאר לנו משהו. אבל את הקדושה של הלוחות הראשונים, חירות ממלאך המוות, חירות משעבוד מלכויות, אתם רואים מה זה, איזה חירות. להיות עם חופשי בארצנו, לשבור ראשים, לרוצץ ראשים גרזינים. אין חירות כל כך. אנחנו מפחדים, יושבים סגורים בבתים. אנחנו איבדנו את זה, את החירות משעבוד מלכויות, חירות עם מלאך המוות, עם ישראל איבד את זה. מזמן, מזמן, מזמן איבדנו את זה. ומתן, 40 יום אחרי מתן תורה. איבדנו, זה היה לנו כבר בידיים. אבל איבדנו את זה. התהליך, וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים. שמיטה, ועוד שמיטה, ועוד שמיטה, ועוד שמיטה, וזה תהליך שהעולם נבנה, העולם נבנה, העולם נבנה. כשהעולם גומר להיבנות, מגיעים אל התכלית. שמה? בעשור לחודש השביעי, יום הכיפורים, תעבירו שופר בכל ארציכם. שבת שבתון יהיה לארץ. זה שבת של כל השבתות. יום הכיפורים של שנת היובל. זה שבת של כל השבתות. שבת שבתון יהיה לארץ. איבדנו. שמיטה יובל. להנחיל אוהבה יש. יוד ושין. שימו לב לאותיות יוד ושין. את האות שין, כשאני רוצה, יש לי שורש. ואני רוצה להפוך את השורש ל... נגיד, יש שורש עבד. עבד.
עכשיו, אני רוצה להפעיל את השורש הזה. אני אדביק לו את האות שין. שיעבוד, עבד, עבודה, שיעבוד. חירות, אז זה יהיה שחרור. כן? חירות זה חטא רש רש, זה השורש. שחרור. יש לי דבר שנקרא קול. קול זה דבר שכולל הכל. אם אני רוצה להפעיל את זה, אז זה נקרא שכלול. שכלול זה להכניס למוצר פשוט את הכל, לשכלל אותו. השין תמיד היא מפעילה, היא הפעולה. שין היא מייצרת פעולה לשורש. שימו לב לשנה קודש. יוד. יוד זה לא פעולה. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת. אז זה עבר. זה היה אז. ישיר. זה עתיד, ישיר. רש"י למקום אומר, מה זה אז ישיר? אז ישיר, אז שר משה ובני ישראל. אז שרו, מה זה אז ישיר? אז ישיר. אז רש"י אומר למקום, אז כשהם ראו את קריעת ים סוף, עלה בליבו של משה רבנו לשיר שירה. כשהים נבקע הוא כבר ראה את זה, הוא כבר תכנן לשיר. ואז כשהוא יצא, אז ישיר. כשהוא ראה את הבקיעה, הוא תכנן לשיר את השירה הזאת. איזה שירה? השירה להשם כגאוגה. אומר רש"י מכאן, שיוד על שם המחשבה נאמרה. זאת אומרת, כשאתה רוצה לזרוק פועל לעתיד, מוסיפים לו יוד. עשה, בעתיד יעשה. הלך, הולך, בעתיד ילך. יוד שולחת את זה לקדימה. יוד על שם המחשבה, כשרוצים על דבר שהוא, אני עדיין לא עושה אותו, אני יעשה אותו, מוסיפים לו יוד. שמיטה יובל, שמיטה זה עוד שין, זה התהליך. זה מה שמפעיל תמיד. עבד, שיעבד. השין, השין היא הפועלת. לאן כל זה הולך? מה העתיד? לאן רוצים להגיע? ליובל, ליוד. יוד על שם המחשבה נאמרה. לשם רוצה התכלית. 6,000 שנה, יש העולם הזה, אחרי זה יש עולם הבא. זה הפורמט, הכל הולך, הכל מתקדם. דברים לאט לאט. בפרשה הבאה שנקרא, פרשת בחוקותיי, נקרא לכם פסוק משכתוב שם. שעם ישראל יגלה מעל ארצו, בתוכחה זה כתוב, בכללות. ואז כתוב, אז תרצה הארץ את שבתותיה, כל ימי השמה, ואתם בארץ אויביכם. אז תשבות הארץ וירצת את שבתותיה. כשעם ישראל נמצא בארץ ישראל ולא עושה את התהליך הזה, הוא לא עושה את השמיטים ואת היובלות, הוא לא הולך, הוא לא הולך, הוא לא פועל נכון. הוא פועל לא נכון. אז הוא יוצא לגלות. 70 שנה שהם היו בגלות, בין בית ראשון לשני, זה בדיוק מספר השמטין והיובלות שהם לא שמרו כשהם היו בארץ. הגמרא עושה את החשבון. מי הם כשיצאו ממצרים? כל השמטין והיובלות שהם לא שמרו זה 70 שנה. זה היה 70 שנה של הגלות. אז תרצה הארץ. לנו אין שמטין ויובלות. אתם מבינים שאנחנו עושים היום עבודה שהיא באיזשהו מקום עבודה חסרה. אנחנו עובדים אבל חסר לנו. שמיטה, פשטו זה מדי רבנן, לדאורייתא אולי. יובלות בכלל אין לנו. אין. יובל זה רק אם רוב יושבי העליה. רק אם רוב עם ישראל יהיה בארץ ישראל. עכשיו, זה ברור שעשרת השבטים אנחנו בכלל לא יודעים איפה הם. רוב עם ישראל אנחנו בכלל לא יודעים איפה הוא, מה ומה איתו בכלל. אבל גם היהודים הידועים היום שהם יהודים, רובם לא בארץ ישראל. אין מצב, אין יובל. אין רוב יושבי העליה. אין יובל נוהג. והשמיטות הן מדרבנן פשטות. מחלוקת, אבל זה הפשטות. מחלוקת בגמרא. וספרתם לכם ממחרת השבת את מה סופרים? מיום אביאכם את עומר התנופה. אנחנו סופרים עומר, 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 עומר. כמה זה עומר בגימטריה? עומר בתורה תראו, זה תמיד כתוב בכתיב חסר. זה עין, מם וריש. עין זה 70. מם זה 40. 70 ועוד 40 זה 110. ריש זה 200. 310.
להנחיל אוהבה יש. עתיד הקדוש ברוך הוא, יש זה 310, להנחיל לכל צדיק וצדיק, שעובר את התהליך. עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל 310 עולמות. אומר לנו הזוהר הקדוש, מה זה יש? מה זה יש? מה זה? מה זה היש? היש זה התהליך. עכשיו תראו את העומק. מה אנחנו מחפשים בעולם הזה? את התהליך? אנחנו לא אוהבים את התהליך. כשאומרים לנו שהולך תעשה, אין לי כוח. הרפלקס המותנה זה אין לי כוח. שווה נח. לא אוהבים שווה נע. לנוע? מי אוהב את זה? אנחנו רק, תן לי, עזוב אותי עכשיו. אנחנו מאוד מאוד אוהבים את מה שיש, להידבק באסיס, כמו שזה, הכל טוב, הכל טוב, רק על, שלא יותר גרוע. עזוב, ככה, בסדר. קשה לנו ההתקדמות. כולנו יודעים שאנחנו לא שלמים ולא מושלמים. אבל אנחנו לא ממש להוטים, אולי היינו רוצים לרצות להשתפר, אבל אנחנו לא ממש כאילו, טוב, מה מחר אני עושה? אין לי כוח. אין לי כוח. אני כאן, ככה אני, זה אני, קבל אותי כמו שאני. זהו. אני עובד במסגרת היש, מה שיש, עם מה שיש, עם מה שיש. יש, בתפיסה שלנו, זה מה שיש, זה לא נכון. זה אין, זה לא יש. לא באנו לפה בשביל היש. היש אנחנו קוראים לו יש. היש האמיתי זה תהליך. להנחיל אוהבה יש. מה זה היש? מה זה? באנו לפה. העולם הזה זה תהליך. מתפתח כל הזמן, מתפתח. כל אחד צריך לשאול את עצמו, אני זז, אני מתפתח, אני עושה משהו. אני עושה משהו. אמר רבי חייא בר רשי, אמר רב, זה גמרא מסכת ברכות. תלמידי חכמים, אין להם מנוחה. אין להם מנוחה. לא בעולם הזה, ולא בעולם הבא, שנאמר, ילכו מחיל אל חיל, יראה אל אלוקים בציון. אומר רשי, אין להם מנוחה. מה זה אין להם מנוחה? מישיבה לישיבה, וממדרש למדרש, בעברית פשוטה, משיעור לשיעור, משיעור לשיעור. אתם שומעים אתכם, וואלה, זה סיוט. לא מתאים לי. שיעור חדיים, מספיק חלה, שרקת אותי גם ככה. סמן טבעי גדול, זהו, אני אדם בסדר עד שבוע הבא. שקט, די. לא. ממדרש למדרש, ממדרש למדרש, ממדרש למדרש. תהליך, מחיל אל חיל, מחיל אל חיל. אנשים אומרים, אם זה העולם הבא, אז אני רוצה, אז אני לגיהנום בבקשה. תרשום אותי לגיהנום, לא, זה, בשבילי זה גיהנום, מחיל אל חיל, יהרגו אותי שם. כשאדם מאוד מזוהה עם היש, יש בבחינה של מה שיש, זה מה שעומד, אז העולם הזה זה עולם של עבודה. העבודה היא קשה. כי העבודה היא בעצם לקום מהמקום ולהתעלם מכל מה שיש ולחפש את הדבר הבא, והדבר הבא, והדבר הבא. לגדול, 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 לגדול. אנחנו עובדים כביכול נגד התנועה של הבריאה. כן, כל העצמים, אתה עוזב, מחזיק חפץ, אתה עוזב אותו, בום, הוא נופל. אם אדם לא מחזיק את עצמו, הוא נופל. לא צריך להתאמץ. אומרים לי בן אדם, אדם יושב על הספה, אמא אומרת לו, יאללה, לך לישון. מה הוא אומר לה? אין לי כוח. לישון, אמרתי, לא לעבוד. לישון, לך לישון. אין לי כוח. אפילו לקום על הספה לישון, לך המיטה לישון, תישן, תישן, אתה יושב על הספה, לא, לא, לך תישן, תישן, אין לו כוח. לא יכול לזוז. בתוך עולם שהתפיסה היא של היש, זה הדברים העצמים שעומדים כאילו זה היש. אתם יודעים, מבחינה מדעית, מי שיודע, במדע, כל דבר דומם שנראה לנו דומם, הוא בכלל לא דומם. הוא לא דומם. הוא חלקיקים שבתנועה כל הזמן. אין עומד. אין עומד. הכל בתנועה. הכל זה תהליך. הכל זה תהליך. אבל בעולם, כמו שהעולם מציג את עצמו אלינו, מבחינה ויזואלית, כן, בעיניי, בעיני בשר, בתחושה שלנו, אנחנו מתאהבים בכאן, במוכר, ביש. עזוב אותי עכשיו, אל תזיז אותי, טוב לי ככה, כמו שאני. אז התנועה היא קשה. אז מבחינתנו להתקדם זה קשה. כן, חז"ל אומרים את זה. אמר רבי יהושע בן לוי, מהו שכתוב אשר אנוכי מצווך היום? המצוות זה היום. זה אומר, היום לעשותם. מחר לקבל שכרם.
היום זה עולם, בעולם הזה זה עולם העבודה. פה באנו לעבוד. באנו לעבוד. באנו לעבוד, כן, העבודה היא חיינו, מה שהם אומרים. הם צודקים, רק לא העבודה שהם מתכוונים. עבודה אחרת. עבודת השם. העבודה זה החיים. אבל זה קשה. כי אנחנו מצלמים את העולם כיש, כעומד, לא כמתקדם. אומר לנו רשב"י, לא, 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 להנחיל אהבה יש, זה שמיטין ויובלות, זה ספירה. ספרתם לכם שבע שבתות, תספור, תספור, שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים. סופרים, סופרים, מתקדמים, מתקדמים, מתקדמים. מגיעים ל-50, זה נקרא להגיע ל-8. אחרי 7 שביעיות, כבר נכנסים ל-8. זהו. עכשיו, מההתחלה, עוד הפעם. תמיד מתקדמים, תמיד מתקדמים. זה בעולם הזה. בשבע, כן, בשין, בעולם של השין, בשמיטין, בתהליך, התהליך הוא תמיד מזוהה לנו כקושי. אבל כשנגיע לעולם הבא, העולם הבא הוא אינסופי. הוא לא עולם מוגבל. בעולם שלנו הכל נראה לנו מוגבל. כמה שנים, כמה מרחב, הכל נראה לנו מוגבל. העולם הבא זה עולם אינסופי. מה זה אינסופי? אינסופי זה שאין לו סוף. אתם רואים את ההמשך, המשך, המשך, זה ממשיך, זה ממשיך, זה ממשיך, ממשיך. לעולם לא נעצר. בעולם האמיתי, בעולם האמת, מה שנקרא, שם אוי ואבוי למי שנעמד. אז הוא לא שייך לעולם הזה. כי זה עולם שהוא בהגדרה שלו הוא אינסופי. בלי סוף, בלי סוף. ילכו מחיל אל חיל, מי שזוכה בעולם הזה היום לעשותם, היום הוא מתאמץ. מתאמץ, הוא עובד, זה קשה לו. זה עוד מצווה ועוד שיעור ועוד התקדמות, ויש גם נפילות, מהנפילה לקום. זה קשה, זה קשה. זה קשה, החיים קשים. אבל הוא קונה את הסיסטם הזה של ההתקדמות, כשהוא מגיע לעולם ששם המציאות הנראית היא זזה, היא אינסופית, היא לא עומדת, היא אינסופית. שם הלזוז זה לא העבודה, שם הלזוז זה העונג, זה השכר. לא נעצרים, העולם הבא זה לא שלא עושים מצוות. כן, אנחנו מדברים היום לעשות, מחר לקבל שכרה, מחר כאילו אין יותר להתקדם. נכון, מצוות לא יש שם, אבל מתקדמים. מי שיתקדם פה, יגיע לשם, ימשיך להתקדם. פה להתקדם היה לו קשה, שם להתקדם, זה יהיה לו העונג שבעונגים, כי הוא מחובר אחד לאחד. לנו זה קשה, כי העולם עוצר, ואנחנו מתקדמים, זה קשה. זה קשה, זה מעייף, זה בטיש. אבל כשנגיע לשם, מהשין אל היוד, כן, מהשין שירות של השיעבוד, שכלול, של הפעולה, נגיע אל היוד, על שם המחשבה נאמרה, לעולם הבא, כן, יסוד היובל, יובל זה העולם הבא. שם זה בתנועה מתמדת, אבל שם התנועה היא לא עמל, שם התנועה היא עונג. זה השכר. צדיקים, זה לא, הם לא יסבלו שילכו מחיל לחיל. זה יהיה העונג הכי גדול. הם פשוט מאוד, הם יעופפו בלי להתאמץ. זה הם. לאין סוף, הם יגדלו. עכשיו, אם תבדקו בעצמכם, כל אחד יבדוק בעצמו. זה יסוד שאני אומר אותו הרבה פעמים, לא, אני אומר, שום דבר אני לא אומר, אבל בשיעורים אני אומר את זה. אנחנו באמת, באמת, אנחנו בכלל לא אנשים קטנים ומצומצמים של כאן ועכשיו, ואל תזיז אותי. בכלל לא. כל אחד יבדוק את זה על עצמו. אני מניח שכולם פה אנשים נורמליים. אשר על כן, כולם פה אוהבים כסף. לא צריך להרים יד מי שלא, אבל אוהבים כסף. ואם נשאל בן אדם, אתה אוהב כסף, כמה כסף אתה רוצה שיהיה לך? בסדר לך, כמה אתה רוצה? תביא הרבה. כמה? תן סכום. אין לנו איזשהו סכום שאנחנו סגורים עליו. כמה שיותר, הכי הרבה שיש. כל דבר שאנחנו אוהבים, אז כמה אתה אוהב? נו, כמה אתה רוצה? כמה? כל דבר שתראו שאתם אוהבים. מה זאת אומרת כמה? מי שאוהב כבוד, כמה כבוד אתה רוצה? 5 קילו, 10 קילו, 200 קילו? לא יודע, כמה שאפשר, כמה שיותר, כמה שנכנס. תביא, עוד, עוד, עוד. אם ישאלו מישהו, אתה מרגיש שאתה חי, נכון? אתה חי. אתה מרגיש שיש לך יום אחד פג תוקף? שיום אחד זה ייגמר? לא. אנחנו יודעים את זה.
כל אחד בראש, באיזשהו מקום זה מונח, הוא יודע שהוא לא יהיה פה לעולם ועד. כולנו מדי פעם אנחנו מבקרים בתי קברות, אנחנו מעבירים אנשים שם, אחד אחד. איך אמר לי פעם איזה אחד מהחבר'ה קדיש, אמר לי, תסתכל, הוא אומר לי, תראו, תסתכל. הוא היה בבני ברק. הוא תסתכל, אתה רואה, כל בני ברק? הוא אומר, הכל שלי. כולם שלי, כל האנשים כולם שלי. הוא אומר לי, אבל אין לי מקום באוטו לכולם. אז אני לוקח אחד אחד. זה חבר'ה קדיש. אנחנו כולנו יודעים את זה. אבל בתחושה שלנו, אנחנו חיים את זה? לא. אנחנו אינסופיים. אנחנו חיים תמיד. אנחנו חיים לתמיד. תראו, אנשים מבוגרים לא מתעייפים. רוצים עוד ועוד. די, כבר גמרתם, מספיק. לא, מה פתאום. תעיזו להגיד לאדם מבוגר, תשמע, אתה עוד מעט, אתה כבר עם רגל בקבר, אתה עוד מעט, אתה... איך אתה מדבר? אתה מדבר? הוא מזדעק על זה. והוא צודק. הנשמה היא אינסופית. אנחנו לא מפה, אנחנו רק פה... באנו לפה לתקופה מסוימת כדי להגיע למקום, אנחנו באמת משם, לא מפה. דע, מאין באת, לאן אתה הולך? אתה מהעין, אתה לא מפה. לכן העולם קטן עלינו. קורא לכם לפעמים שאתם מרגישים שאתם חנוקים, העולם חונק עליכם. ככל שמתבגרים יותר ונכנסים לתוך העול של החיים, אדם מרגיש שהעולם הזה חונק אותו. הנשמה היא ציפור דרור, היא רוצה גדול, רחב. כמה? אין כמה. היא אינסופית. אנחנו יצורים אינסופיים. וזה כמו, זה כמו פרדוקס כזה שאנחנו חיים אותו. מצד אחד זה כזה, תעזוב אותי, תעזוב אותי. אסור להגיד למישהו משהו. זה מלחיץ אותי. אל תלחיץ אותי. אני ככה, אני ככה. עזוב. שוואנח. צד שני, בנשמה שלנו, אנחנו... אומר לנו הזוהר, מה זה יש? יש זה ה... כאן, או היש זה ה... זה היש האמיתי. שמיטה יובל, שמיטה יובל. יש, שין, זה השמיטה, יוד זה היובל. יש, שמיטה יובל. למה היוד לפני השין? אתה רואה עוד שי. לא יש. להנחיל אוהבי שי. שמיטה יובל. יש, יוד ואחרי זה שין. זה רבי שלמה אלקבץ כתב לנו את זה באחד עודי. סוף מעשה במחשבה תחילה. מה פירוש סוף מעשה במחשבה תחילה? מה קדם למה? כן, אני כאן, יש לי כאן שולחן, מולי יש שולחן. מישהו בנה את השולחן הזה. לפני שהוא בנה אותו לא היה שולחן. אחרי שהוא בנה, נהיה שולחן. ככה זה נדמה לנו. זה לא נכון. קודם כל היה שולחן. לפני שהוא התחיל לבנות השולחן, בראש שלו כבר היה שולחן. הוא יודע מה הוא רוצה לעשות. השולחן תמיד קודם לעשייה שלו. אחרת, איך אתה יודע מה לעשות? מה אתה... כשאנחנו הולכים עכשיו לאיזשהו מקום, התוצאה קודמת לעשייה. אני רוצה לעשות את זה, את זה ואת זה. עכשיו אני הולך לעשות את זה. בראש שלי זה סוף מעשה... ובמחשבה תחילה. באנו לפה, כן, לעבודה הזאת, מכיוון שזה לא שבאנו לפה, אז מה עושים פה, לאן נלך? אתה יודע מה? אז תלך לשם, ליובל. לא. כל זה בשביל להגיע ליובל. המטרה היא עוד לפני העשייה. יש. להנחיל אוהבה יש. דע, מאין באת? אתה באת בשביל להגיע, לחזור לשם. הוריד אותך לפה כדי להגיע לשם. המטרה הייתה עוד לפני העשייה. רק שלא נאכזב. אנחנו עכשיו פה. אנחנו צריכים לא לאכזב, לעשות את העבודה. לעשות את העבודה. עכשיו תסתכלו. אמר רבי חלבו, אמר אבונה. היוצא מבית הכנסת, אל יפסיע פסיעה גסה. אדם שיוצא מבית הכנסת לא למהר. כשאומרים שבוא, בוא להתפלל. טוב, בסדר. לא, לך. נגמר התפילה, אנשים כבר זריזים, זה הלאה, זריז, זריז, הולכים. לא, אל תעשה פסיעה גסה. לפחות תראה שכאילו נהנית. גם אם לא נהנית, אתה עושה לא בכאילו. זה לא יפה, ברולם נמצא, אתה אמבש. זה יוצא ככה. בורח. כתינוק הבורח לבית הספר, לא יפה. הייתה בבית כנסת, תצא. חיצונית תראה. מישהו יגיד, זה צביעות. זה לא צביעות. החיצוני משפיע על הפנימי.
אדם שמתלבש יפה, הוא מרגיש מכובד. אבל אם הוא שם כפכפים, חסיים קצרות וגופיה, אז הוא גם מרגיש ככה. מה זה משנה? מה הוא לובש? העיקר מה הוא מרגיש. מה הוא מרגיש מקבל תחושה, תתלבשו פעם יפה, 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 תלכו ברחוב. אתם לא יכולים ללכת ככה. אתם לבושים אלגנטי. אבל כשאתם לבושים, שלוחים, כפכפים, חסיים קצרות וגופיה, אתם לא תראו כזה בעדינות, כן, תראו קוקו, אתם תלכו גם ככה, אתם תראו ככה. זה משפיע, החיצוני משפיע. ברור עולם לא צריך שתצא יפה מהבית כנסת. אתה צריך את זה. אל תפסיע פסיעה גסה. אם אתה בורח, אתה ככה תרגיש את הבית כנסת. אבל אם תצא בפסיעה אחורה, ונשיקה למזוזה, ולפני כן נשיקה, זה יעורר בך תחושות של כבוד למקום שהיית בו. ברור? דברים פשוטים. אמר רבי חלבו, אמר רבו, נעצרים בית הכנסת, אל יפסיע פסיעה גסה. אמר רבי, לא אמרו אלא לצאת, אבל להיכנס מצווה לרוץ. לבית כנסת מצווה ללכת, לרוץ, לרוץ. שאני אמר, ונדעה נרדפה לדעת את השם. להגיע זריזות. טוב. איך אנחנו יודעים שהגמרא צודקת? מעצמנו. אנחנו תמיד מאחרים וממהרים לצאת. אנחנו תמיד עושים הפוך. מזה אפשר ללמוד שצריך להגיע מהר ולצאת לאט. פשוט, אמר רבי זיירא. מתחילה, אני עכשיו קורא, זה בעברית אני קורא את זה, אבל זה בגמרא כתוב בארמית. אמר רבי זיירא, מתחילה כשראיתי לחכמים רצים ללמוד בשבת. אמרתי, מחללים החכמים שבת. הייתי רואה צדיקים, רחמים, הולכים, רצים לבית כנסת ללמוד בשבת. שבת אסור לרוץ. שבת זה עונג, מנוחה, לא רצים בשבת. אמרתי, בואו נדע, דתיים אלה, חללים שבת, מה הם רצים? כיוון ששמעתי את דברי רבי תנחום, שאמר בשם רבי ישוע בן לוי, לעולם ירוץ אדם לדבר הלכה ואפילו בשבת, שנאמר, אחרי השם ילכו כאריה ישאג. אומר, גם אני התחלתי לרוץ. אמר רבי זיירא, שכר הלימוד ריצה. תראו מה זה. שבת זה כנגד היובל. שבת זה כאילו התכלית. זה העולם הבא. שבת זה התכלית. בשבת, כן, לרוץ תמיד זה קשה, זה מאמץ. שבת לא רצים. אבל לרוץ ללמוד, למה מה נעשה בעולם הבא? נשחק שש בש. שם נלמד. רק שם זה יהיה כיף ההתקדמות. לרוץ ללמוד בשבת, זה מותר. לא רק מותר, ככה צריך. כי בשבת, הרי זה לא שבשבת לא נזוז, בשבת האמיתית, שבת של לעולם ולעולמי עולמים, כן? נזמור שיר ליום השבת, ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. לא נזוז שמה? ועוד איך נזוז? מחיל לחיל זה אינסופי. אבל לתורה, לדברים של רוחניות, לרוחניות תרוץ בשבת, בטח שתרוץ. זה לא נקרא חילול שבת. אומר רבי זיירא, שכר הלימוד זה הריצה. על מה תקבל שכר כשאתה בא ללמוד? על זה שרצת ללמוד. תראו כמה. כי הלימוד זה התקדמות. וכשאתה רץ ללמוד, הרץ מראה על רצון. אתה רוצה ללמוד. לאן אנחנו רצים? לאן שאנחנו מאוד רוצים להגיע. ואיפה שאנחנו לא רוצים להגיע, אנחנו הולכים לאט לאט. אין לי כוח, לא בא לי. אבל מה שאני מאוד רוצה, אני ממהר. הריצה מראה על רצון. שכר הלימוד ריצה. אתה תקבל שכר על הלימוד לפי כמה רצת כשהגעת אליו. כדי להגיע אליו. כי הלימוד, הלימוד זה להתקדם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. בורא עולם ברא את העולם בפורמט של שישה ימים, לא בשישה ימים. זה לא מתאר בכמה ימים הייתה הבריאה. זה יש פסוקים אחרים כמה ימים הייתה הבריאה. זה פסוק שמתאר מה הפורמט של הבריאה. הבריאה זה הרעיון שלה, תהליך, התקדמות. שכר הלימוד ריצה, הריצה. אתה ממהר, אתה בא, אתה מגיע בזמן, אתה זה. זה מראה שאתה רציני. אבל אם אתה מאחר כל הזמן, זה מראה שזה לא אכפת לך. אתם תראו, מה שאנחנו מאוד אוהבים, אנחנו לא מאחרים. אנחנו נקבל שכר גם כשמאחרים על הלימוד, לא לדאוג. על כל דבר נקבל שכר. ברור עולם משלם, משלם בשפע. אבל כמה הוא ישלם על מה שלמדנו? לפי כמה שרצית להתקדם.
רצת? כל מילה שווה הרבה. באת לאט? אתה לא מעריך את זה מי יודע כמה. תקבל, אבל הכל יבדקו לפי אתה, לפי שכר הלימוד, ריצה. הוא תלוי בריצה שלך. תראו, זה מאוד מחבר שכתוב שהקדוש ברוך הוא לפום צערה אגרה. תראו, עולם משלם לא לפי התוצאה. הצלחת או לא הצלחת? הצלחת או לא הצלחת לא מעניין. השכר הוא לפי ההשקעה. מה השקעת בשביל זה? כי התנועה שלנו היא בהשקעה, לא בתוצאה. בתוצאה זהו יש. ההשקעה, התנועה שלנו, ההתקדמות היא בניסיתי. הצלחת, לא הצלחת, זה לא בידיים שלך בכלל. ברור עולם יעזור שיהיה לך. לא, אז גם לא. העיקר ניסית, תקבל שכר. אבל לא הצלחתי בסוף, אין לי. ברור עולם שלם, לפי ההשקעה, לפי התנועה. אתה מתחבר לתנועה, זה צורה של יהודי, זה צורה של העולם. כי בצלם אלוקים עשה את האדם. אין לו גוף, אין לו דמות הגוף. איפה אנחנו בבורא עולם באותו צלם? איפה, במה אנחנו דומים? במה? שנינו אינסופיים. שנינו אינסופי זה התרחבות אינסופית, אינסופית, אינסופית. זה אנחנו. אנחנו אוהבים את הכל הכי גדול שיש, הכי הרבה שאפשר. באמת, באמת הפנימית שלנו, אנחנו אינסופיים. אנחנו לא קרוצי חומר, אנחנו לא מפה. הנשמה שלנו הייתה לפני שנולדנו, והיא תהיה גם אחרי שנמות. דע, מאין באת, אתה מהעין באת, אתה מהאין סוף. עין ולאן, עין זה אותו א' נון. ובאמצע יש את העני. אני זה עין בחילוף אותיות. העני האמיתי שלי זה אין סוף, זה עין. אצל המקובלים זה נקרא בסוד עני ועין. העין זה הכי למטה ואני זה הכי... העין זה הכי למעלה, ועין באלף, כן, לא בעין, לא עין. האינסוף, העין, והלמטה זה העני. זאת המותיות, בסוד עני ועין. העני הוא בעצם אינסוף. רק יכול להיות בהיפוך, יכול להיות הכי, הכי אדמה שיש, יכול להיות גם. תלוי בו. משה רבנו אומר, הקדוש ברוך אומר למשה רבנו, והזהרת את אמת החוקים ואת התורות, והודעת להם את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשון. את המעשה אשר יעשון, אני מבין, מה זה את הדרך ילכו בה? מה, משה רבנו אומר לנו באיזה דרך ללכת? זה גדול, זה מטאפורה, זה כאילו משל. איזה דרך ללכת, הכוונה היא איזה צורה להתנהג. חז"ל אומרים, דרך, כן, זה תנא דבאליהו ויש אלקוט שמעוני כזה. דרך זה תורה. התורה נקרא דרך, כי התורה מה היא? היא התקדמות. בדרך הולכים. הדרך ילכו בה. אנחנו כל הזמן הולכים. החיים שלנו, כן, הבריאה כולה, זה בריאה של 6-7, 6-7, 6-7, וסופרים כל הזמן, עוד ועוד ועוד ועוד, מתקדמים. מי שיכול לזכור את השיעור הקודם, זה מתחבר, כל מה שדיברנו אז לפה, שתי רעיונות שהם בעצם הם אחד. ארוכה מארץ מידה, ורחבה מן ים. המידה של העולם הזה זה 49, זה 7, מידה. מ, ד, ה, גימטרי 49, זה המידה, עולם של 49. אבל הוא רוצה להגיע אל ה-50, וארוכה מן ים. 50 זה ים. אבל 50 זה אין סוף, לים יש סוף. גבול שמת, בא לי יעבורון, בא לי שבו נכסות הארץ. לים יש סוף. לים אין סוף. תקחו מים, תשפחו אותם עם משפחים ונשפחים. אם לא יהיה משהו שעוצר אותם, לים בורא עולם שם חול שיעצור אותו. כי הים מצד עצמו הוא אינסופי. 50 זה אינסוף. ים. יוד זה 10. מם זה 40, ביחד זה 50. ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים. התוכה זה... לשם אנחנו שואפים. אדם שהצליח פעם, הצליח, לחוות חוויה רוחנית אמיתית, נקייה, תאורה, זה יכול להיות לפעמים מתוך תפילה טובה, או שהוא שמע איזה דבר תורה שתפס אותו, או עזר פעם לאיזה מישהו בחסד, ככה עם לב טהור עשה את זה, בלי חשבונות ובלי דברים קטנוניים, באמת עזר, עזר עם כל הלב. מה שהוא מרגיש אחרי זה, הוא מרגיש שהוא נתפס במשהו שהוא אינסוף. מרגיש את זה, בלב. זה מילוי אינסוף, תחושה שהיא, אי אפשר להכניס אותה ל... למשהו מוגבל.
להנחיל אהבה יש, רק זה קשה לנו. כי בתוך העולם של המידה, העולם הזה שהוא כבד, שכל דבר שוקע, זה קשה. נכון, היום לעשותם. על זה נקבל שכר, על ההתנגדות, על הכוח הזה שאת צריכים להפעיל בשביל הזוז. על זה נקבל שכר. לאיפה מצער האגרה? השכר הוא על העמל, כי העולם הוא אומר לנו, זה מה יש. ורשבי אומר, זה לא מה יש, זה אין. יש, שמיטה יובל, יאללה חביבי, תתחיל לזוז, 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 תתקדם, תתקדם, תגדל, תגדל, תשאף, לאן? לאינסוף, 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 לאינסוף. תטעם בתוך עצמך, אתה יצאו בכלל לא מפה, העולם קטן עליך. תראו אנשים, אנשים שלא ביקרו בכל המקומות בכדור הארץ רוצים כבר להגיע לירח. למה? בקוטר כבר ראית? בג'ונגלים כבר ביקרת? רוצים לירח. מה יש לך בירח? מירח, למאדים. מדמים כבר, משקיעים מיליארדים, כן, מושבה על המאדים. נו באמת, מה קרה לכם? שאנשים רעבים עליהם על לאכול פה. אתה בונה מושבה, אולי במאדים. זה מגיע ממקום נכון זה מגיע. זה לא נכון מה שהם עושים, זה טיפשות ואיוולת, חבל על הכסף. אבל זה מגיע ממקום של... האדם הוא יצור אינסופי. הוא לא יכול להיות מוגבל לכדור הארץ. משחר האנושות, אנשים פינטזו על העוף. היום לעוף זה לוקחים כרטיס טיסה, זה גם לא יקר. אז לצאת מהאטמוספירה. מה השיגרון הזה? לאן אתם רוצים להגיע בדיוק? בלי גבול, בלי גבול, בלי גבול, בלי גבול. לכבוש מקומות חדשים. זה האדם, זה באמת האדם. התפיסה של עזוב אותי, תפיסה מאוד רדודה, תפיסה מאוד פרימיטיבית, תפיסה מאוד לא מפותחת. כשהוא קצת מפותח, הוא ישר מתחיל לשאוף. אבל במקום לשאוף לעוד ועוד חומר, שאף לרוח. רוח זה דבר שהוא במהותו אינסופי. זה מין את מינו. זה מין את מינו. זה מין את מינו. הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם אברהם אבינו. על מה? הציווי הראשון לאברהם אבינו בתורה. פרשת לך לך. יש פרשה על שם הביטוי הזה. ויאמר השם אל אברהם, לך לך, לך, לך. מה זה לך לך? לך. לך לך בשבילך, לטובתך. אתה לא עושה טובה לאף אחד, זה רק לעצמך. לך בשבילך. כן, תמיד בתורה שכתוב, לכם זה משלכם. בשבילך, לך לך, אמר אברהם, הקדוש ברוך הוא לאברהם. אני אומר לך, לך, כולם נשארים. אתה תלך. למה? בשבילך, זה טוב לך. זה הברית עם אברהם אבינו, עם האבא הגדול שלנו, שהברית היא על זה שאברהם הלך. אם אברהם היה אומר, אין לי כוח, טוב לי פה, תודה, טוב לי כאן, שר כמו שזה. לא היינו פה היום. הברית היא על הלך לך. אברהם יצא למסע יחיד, בודד, אברהם מן העבר האחד, וכל העולם כולו מן העבר השני, מה לא עשו לו, מה לא ניסו עליו. הקדוש ברוך הוא לא יקל עליו, 10 ניסיונות. גם לנו יש ניסיונות. גם לנו יש ניסיונות. כשאנחנו קורטים ברית עם התורה, כל אחד שעולה לתורה וכל יום ברכת התורה, תורה זה דרך, אנחנו גם בדרך. תורה נקרא דרך, הדרך ילכו בה, זה נקרא תורה. תורה יקרי דרך, התורה נקרא דרך. אנחנו קורטים עם התורה, אנחנו בדרך, אברהם אבינו יצא לדרך, ואנחנו ממשיכים את אותה הדרך. להיזהר, לא לחנות בצד. יש מישהו שמפריע לנו כל הזמן בדרך. זה המלאק. זכור את אשר עשה לך המלאק, בדרך. המלאק מגיע בדרך. המלאק על מה הגיע? מרפידים. רפו ידיהם מן התורה, עצרו בדרך. עמלק מגיע בדרך, עוצר אותם. רפו ידיהם, רפידים. זה עמלק. עמלק מגיע בדרך. הוא לא רוצה, הוא קרחה בדרך, הוא עוצר אותך. זה תמיד קשה. כל זמן שאדם חי, אז הוא חווה קשיים. זה אשליה לחשוב... שמי שלא הולך בדרך התורה, אין לו קשיים. לכולם יש קשיים. החיים
זה הפורמט של הבריאה. הבריאה היא שהאדם תמיד ילך מול התנגדות. מול התנגדות. ככה זה. לפחות אדם עם שכל, אז אם אתה כבר עובד מול התנגדות, תגיע לאנשהו. תשקיע ביש האמיתי, לא ביש המדומיין. תדע הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות. שי עולמות, 310 עולמות. שנאמר להנחיל אוהבה יש. מה זה יש? אומר רשב"י, תשקיע בשמיטה יובל, בשין וביוד. בתהליך, בתהליך כדי להגיע אל המטרה. בתהליך כדי להגיע אל המטרה. ה-49-50, אנחנו נראה בספירת העומר. ספירת העומר זה התקופה שלנו. ספירת העומר קראנו את זה בפרשה הקודמת. פרשה הבאה, פרשת בהר, אנחנו נקרא על היובל. זה 49 שנה. כי אם לא, אז מגיע בחוקותיי תלכו. תמיד פרשת בחוקותיי יוצאת לפני חג השבועות. ופרשת כי תבוא יוצאת לפני ראש השנה. וחז"ל אומרים, זה הזרה, הפרשיות של הקללות מגיעות לפני חג השבועות ולפני מתן תורה. להזהיר אותנו, אם לא, אז. כדאי להשקיע ביש האמיתי, זה כדאי. פשוט כדאי. עכשיו אני אומר, מי שעושה את זה, אז הוא לא ירגיש את העולם הבא בעולם הבא. הוא מרגיש את העולם הזה, הבא בעולם הזה. בסופו של דבר, אין חוויה נעימה, מתוקה, ממלאת, כמו חוויה רוחנית. כשאדם הולך לישון בלילה, אחרי יום שהיה מלא וגדוש בהנאות רוחניות, הוא מרגיש את המנוחה. הוא הגיע לשבת המנוחה. בשבת מנוחה, רצים ללמוד תורה. בעולם הבא זה מחיל אל חיל. הוא מלא אנרגיות, הוא מלא, הוא מלא, הוא מלא, הוא גדוש. היש האמיתי, הוא מחובר לתהליך, לשמיטה יובלות, הוא מחובר לזה. רשב"י משביע, רשב"י משביע, מה יבטיח לנו? תנחיל לו אהבה יש. רב יוסף, רב יוסף, חג השבועות, בעצרת, אומרת הגמרא, כך הוא היה אומר. אכינו לי עגלה משולשת, אני קורא את זה מתורגם. עגלה משולשת, הכוונה היא פרה, היא מולידה עגל ראשון, עגל שני, העגל השלישי שהיא מולידה שלישי לבטן, זה העגל הכי משובח שייצא. הפרה כבר בשלה להריונות, היא מולידה עגל משולש, עגל בריא. ובשר של עגל הוא יותר משובח מעגל של פרה. אז היה אומר, תכינו לי עגלה משולשת. אמר, כן, סעודה לחג השבועות. אם לא אותו היום שגרם, אם לא חג השבועות שבו קיבלנו תורה, שבו בעצם הגענו לחמישים, אל הסוד הזה של שער החמישים, מהעולם הזה להגיע לעולם הבא, מהעולם הזה לעולם הבא. עלינו על העגלה הזו, על הרכבת הזאת. כמה יוסף איכה בשוקה? כמה יוסף יש? יוסף יש מלא. כך אמר רב יוסף. כמה יוסף יש? מלא יש יוסף, צריך לחום, מלא יוסף, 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 יוסי. אומר, אני יכולתי להיות כמוהם שעסוקים ב... יש שהוא בעצם באין. אבל זכיתי להיות היש האמיתי. אז הגיע חג השבועות, הוא אמר, לעשות ארוחה כמו שצריך. הכינו עגלה משולשת. להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. זה מה שאנחנו עוסקים עכשיו לעשות. אמרנו את זה בשבוע שעבר, נגיד את זה גם עכשיו, ספירת העומר. אנחנו סופרים את העומר, אף אחד מאיתנו לא יודע בדיוק איך זה כשהוא אומר את המילים ואת היום כך וכך, שזה כך וכך שבועות, שזה כך וכך ימים. בא עומר, לא עומר. איך הוא עושה את זה, מה הוא עושה כאן בדיוק? אנחנו לא בדיוק יודעים איך. אבל אפילו מוצר חשמלי לא צריך לדעת איך הוא עובד. מספיק ללחוץ על איפה שצריך, זה הכל. אנחנו, ברוך השם, לא בני גרים אנחנו. אנחנו בנים של נביאים. האבות שלנו, הסבים, הסבתות, למעלה, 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 למעלה. הם איש מפיש עד משה רבנו. משה רבנו הראה לנו את הדרך אשר נלך בה. איבדנו כבר אולי חלק מהמפות, אנחנו טעמי הדברים, אנחנו לא יודעים הכל. אבל מה צריך לעשות אנחנו יודעים. ואם עושים נכון, מגיעים למקום הנכון. בעזרת השם שנזכה בספירה הזאת, כן, להגיע אל חג השבועות, להגיע אל ה... לגעת מהשין אל היוד, לגעת בזה. ואז משנה לשנה, משנה לשנה. כל שנה, כן, אדם יסתכל על עצמו בחג השבועות הזה,
איך הוא היה בחג השבועות שעבר? איך הוא היה בחג השבועות לפני 5 שנים? לפני 10 שנים? התקדמת משהו? התקדמת? אתה על הרכבת הנכונה. התחברת לבריאה. הבריאה זה המתכונת שלה, להתקדם. התקדמות. 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. זה המדד. אנחנו אומרים, מה אני יכול כבר לעשות, אני לא עושה כלום, אני לא כלום. רגע, רגע, אל תזלזל בעצמך. תסתכל בריא, דמיין את עצמך לפני 2, לפני 3, לפני 5, איפה היית? איפה היית? התבגרת, גדלת, הבשלת. אז מה נשאר? רק להמשיך. שנזכה, שנזכה כל אחד ואחד מאיתנו להידבק בקדושה הזאת של היוד ושל השין, של היש.